שזו הרעה החולה של תקופתנו. זה היסוד לכל הסמנים. מרגע שאתם נבחרתם להיות נבחרי ציבור, כל הציבור כולו הוא הבייס. איבדתם את הזכות לדבר רק לקהלים ספציפיים. אנחנו כולנו הבייס. הם הסירו לנסוע, אבל הם מושכים זמן. הם לא שמים על השולחן שום הצעה נועזת, מרחיקת לכת, לשחרור כולם תמורת כולם. הם בורחים מן האמת הקשה, בורחים מהכרעה. אנחנו כאן. נראה את כולם מהר! לאיזה בוקר כאן, להתעורר מחר,